אנחנו מתחילים בעזרת השם, ה' באייר תשפ"ד, שיעור לימוד בנושא מצוות מסירות הנפש. נסביר עוד מעט מה בדיוק הכוונה. השיעור מוקדש לזכרם, לעילוי נשמתם של כל הקדושים שנפלו במלחמות ישראל, ובכלל ב המלחמה נגד האויבים שלנו כאן בארץ ישראל, הן בחיילים במדים, חיילים בלי מדים, פיגועי טרור, כל אותם קדושים, קדושים אשר בארץ המה, שמזכירים אותם במיוחד בימים אלו. וכמובן, אשר מדברים על הקדושים האלה, אז אנחנו, עולה לנו במיוחד, זכרם של הקדושים, שכל הקדושים שנהרגו השנה הזאת תשפ"ד, שהקדוש ברוך הוא יהפוך לנו אותה לססון ובשמחה. אבל מאז שמחת תורה שמיני עצרת, עם הטבח הנוראי, כל המלחמה שהתפתחה מאז ועד היום, מאות ויותר ממאות יהודים קדושים שנהרגו, קשה לא להתייחס לזה. אז השיעור שלנו הפעם עוסק במבט כללי על, אפשר לומר, המניעים, המניע של אותו, בוא נדבר כדוגמה. קח דוגמה על מישהו ששמע שיש מאורעות דמים, יש מחבלים, נכנסים לארץ ועושים כך וכך, והוא נחלץ ויצא לעזרה, לעזרת השם בגיבורים. ומה המניעים שלו, מה המניע, או נגיד המוטיבציה, המניעים הפנימיים, הגלויים והיותר נסתרים, שמניעים אותנו, את החיילים שלנו, את היהודים, שנחלצים למלחמה באויב. אז אפשר להגיד, מה זאת אומרת, מה המניע? הרי אנשים תפצו בלי קופצים, בלי לשאול יותר מדי. זה בדיוק, זה הגדולה שלהם. אנשים שומעים, יש פה איזה משהו שאולי אני יכול לעזור, ומיד קופצים. אלו כל כך הרבה סיפורים שהיו לנו בשנה האחרונה בשמיני עצרת וכו'. ובכל זאת, זה נכון, זה משהו מאוד גדול, שזה בא בצורה טבעית. אבל אם אנחנו, כמו כל דבר, אז אחרי זה, אחרי שהוא, גם כאשר, גם השם מתעורר בצורה טבעית, ברור לנו שזה משהו קדוש וטוב, אז אחר כך אנחנו צריכים, יכולים וצריכים להתבונן בו, ולראות, לנתח, מבחינה תורנית, מבחינת התורה, את המניעים שלו. מה זה אומר? זה אומר שהבן אדם קם וקם ועשה משהו גדול. עכשיו אני אומר, רגע, בזה שהוא עשה את זה, הוא בעצם קיים מצווה כזו, מצווה כזו, מצווה כזו. ברגע שאני מתבונן ככה, זה נותן לזה התייחסות תורנית, שהיא הופכת את זה למשהו גם שאפשר ללמוד אותו, אפשר להפוך אותו, הוא בעצמו נהפך להיות תורה. ו... שוב, אם אנחנו מדברים באופן כללי, כללי ביותר, אפשר גם להתייחס לדוגמאות ספציפיות, אבל באופן כללי, על מעשה גבורה של יהודי שבא, קם להילחם באויבי ישראל, אז אנחנו מנתחים את זה, אנחנו יכולים למצוא כמה וכמה מניעים, או בלשון התורנית, כמה וכמה מצוות, מצווה זה גם, יש מצווה פרטית יותר, יש מצווה יותר כללית, כל מיני הגדרות של מצוות, כמה מצוות שמניעות את המעשה הזה. הבן אדם הלך ועשה משהו, אז אני אומר, גם אם הוא לא חשב על זה, אבל באמת, במעשה הזה, הוא מקיים את המצווה הזאת, הוא מקיים את המצווה הזאת. וזה מה שאנחנו עכשיו נתבונן בזה, כאשר ההתבוננות, הלימוד, הוא כפול, אפילו כפול ומשולש. קודם כל אנחנו מנתחים כל דבר מבחינה הלכתית, נותנים לזה שמות, הגדרות
בעולם ההלכה, בעולם הגלוי, בעולם של הנגלה של התורה, ולאחר מכן, או מתוך זה, במקביל לזה, יש כאן התבוננות לפי פנימיות התורה, לפי מה שנקרא הנשמה של התורה. התבוננות כזאת היא התבוננות שלמה ומקיפה. עכשיו, כל הדברים שאני אומר מבוססים על מאמר שנדפס, מאמר של הרב יצחק גינזבורג שליטה, שנדפס פעם שנייה בעצם, אבל זה הגרסה המורחבת והמעובדת יותר, בספר מלכות ישראל, חלק ג', המאמר נקרא מצוות מסירות הנפש, כך הוא נקרא. נדמה לי שזה גם זמין באינטרנט, במה שנקרא מכון גל עיניי. ובכן, אז ניכנס עכשיו לתוך העניין, וננסה קודם כל, ננסה לזהות לעצמנו, זה יכול להיות תרגיל כזה, כן? יהודי קדוש, יהודי טהור, וכל אחד מכיר כמה כאלה, יש כל כך הרבה סיפורים, שוב, שמע בשמחת תורה על מה שקורה, קם ויצא למלחמה. הוא קם בשמחת תורה, הוא קם אחר כך, הוא התגייס, חיילים שלנו שנמצאים עכשיו ממש בשדה הקרב, נמצאים בגליל, נמצאים בעזה, ברפיח, ביהודה ושומרון, ובעצם בכל מקום בארץ. מה המצווה, אני עכשיו שואל, החייל, הוא הולך לקיים מצווה, גם אם הוא לא יודע את זה. ככל שהוא ידע את זה ולהיכנס למודעות, אז יש איזה יותר משמעות. כמו שכאשר אדם הולך לקיים מצווה, אז יש משמעות לכוונה, כן? יש אפילו דעה שמצוות צריכות כוונה, לא בכל מצווה אנחנו אומרים את זה, אבל יש משמעות לכוונה. ובמיוחד המקובלים, הם מדברים על זה שהכוונה של האדם היא משפיעה על המצווה, על המודעות שלו. השם ייחוד קודשה, ריחו שכינתה, כמו שיש כזה נוסח, למשל במצוות ספירת העומר, יש הרבה שנוהגים לומר את הנוסח הזה לפני המצווה, ושוב, זה גם עניין הלכתי וגם עניין פנימי, שאני יודע שאני הולך לעשות מצווה מסוים. ובכן, אז אם אנחנו נסתכל ככה ונחפש, אנחנו נוכל למצוא פה חמישה עניינים, זה מה שנקרא חמש מצוות כלליות, שהם, כל אחד מהם בפני עצמו, הוא מניע חשוב מאוד, שמניע את אותו חייל, את אותו איש, לקום ולהילחם, לקום למלחמה. אז אני לא יודע אם נגיד אותם לפי הסדר, אחר כך לפחות נסדר אותם. נראה לי שהדבר הראשון שעולה לראש, זה העניין של הצלת נפשות. זאת אומרת, אני עכשיו אשאל, כן, אותו חייל שעכשיו נמצא בשדה הקרב, נמצא בלבנון מול החיזבאללה עם מחשמם. אז איזה מצווה הוא מקיים? אז הדבר הראשון שעולה, זה שהוא מקיים עכשיו את המצווה של הצלת נפשות. איפה המצווה הזאת נמצאת בתורה? ושוב אנחנו מרכיבים כאן עכשיו משקפיים הלכתיות. אז ההגדרה של המצווה בעצם מופיעה, זה מאוד מעניין שבתורה זה מופיע בצורה שלילית. לא תעמוד על דם רעך. כן, זה המצווה להציל את ה... להיחלץ, להצלת יהודי אחר שנמצא בסכנת נפשות. לא תעמוד על דם רעך. זאת אומרת, אל תהיה אדיש, כן, אפשר לקרוא לזה. אל תהיה אדיש לזה שמישהו, שיהודי, נמצא בסכנה. ובכן, שוב, זה המצווה הראשונה שעולה לראש. פיקוח נפש, הצלת נפשות. אבל בואו נחשוב, נמצא עוד מצוות. כאשר, ושוב אני אומר את זה לפי הסדר שזה עולה לי כרגע בראש. אמרנו, פיקוח נפש, הצלת נפשות. מצווה מאוד חשובה כמובן. פיקוח נפש דוחה את כל התורה וכו'. אפשר לחשוב בצדק על זה שכיוון שאנחנו מדברים עכשיו על מלחמות בארץ ישראל, אז יש יישוב הארץ או ירושת הארץ, אם ננסה לדייק במילים של התורה, כן? יש מצווה לרשת את הארץ. זאת אומרת, יש לנו
אני רואה פה עכשיו, כן, האויבים שלנו רוצים לנשל אותנו מחלק מהארץ, ואנחנו מגינים, כמו שאומרים, יוצאים להגנת העם, להגנת המולדת, במילים שמשתמשים היום. אז אם אני משתמש במילים של התורה, בסוגריים, בתורה ארץ ישראל היא לא בדיוק נקראת מולדת. המולדת שלנו היא כביכול בארם נהריים אולי, או באור כסדים, אבל לך לך מארצך וממולדתך אל הארץ אשר אראך. אבל יש לנו מצווה, יש מצווה, אולי נרחיב בזה אחר כך, של ירושת הארץ, כיבוש הארץ, שחרור, אפשר לקרוא לזה בהרבה מילים. אז אם כן, החיילים שמגינים, או שיוצאים להגנה, גם לכיבוש, כן, אנחנו רגילים למילה הגנה, אבל זה לאו דווקא הגנה, הגנה וכיבוש וירושה של ארץ ישראל, אז מקיימים בזה את המצווה הזו. אז הנה כבר יש לנו מצווה שנייה. מצווה נוספת, זה, ואולי יהיה עכשיו ויכוח אם אנחנו נקרא לזה מצווה או לא, אבל בואו נדבר באמת על, על מה שהיה, על מה שהיה והווה, על המלחמה שלנו, במיוחד נגד מחבלי החמאס יימח שמם. אז הרבה אנשים אומרים את זה בצורה מאוד טבעית כזאת, שאנחנו רוצים לנקום את נקמת הדם השפוך, נקמת הדם היהודי השפוך שנשפך. כל כך הרבה דם נשפך בכזה, כל כך ייסורים, כל כך ביזיון, להשפלה, רוצים לנקום את נקמת הדם השפוך. אז כמו שאולי נרחיב עוד מעט, אז בהחלט אפשר לקרוא לזה מצווה, ובוא נגיד שוב, יש לנו איזה מניע, מניע שהוא מעוגן בתורה הקדושה, המניע הזה של נקמת אדם השפוך, כן, החיילים שלנו הולכים לנקום את נקמת אדם השפוך בשמחת תורה. זה בהחלט אמירה תורנית, אמירה נכונה, וזה מניע שהוא עומד בפני עצמו, אז זה כבר שלישי, כן, אמרנו הצלת נפשות, אמרנו יישוב, כיבוש, ירושת ארץ ישראל, ואמרנו עכשיו נקמה. עוד מניע, וזה גם עוד דבר שאנשים אומרים אותו, אמרו אותו הרבה, וגם עדיין אומרים אותו בצורה די ספונטנית כזאת, לא רק אנשים עם חובשי כיפה ובתוך בית המדרש, אנשים אומרים, המלחמה הזו היא מלחמה בעמלק, הם עמלקים. זה איזו תחושה כזאת, אנשים אומרים את זה מתוך תחושת בטן כזאת, שזה עמלק. אז טוב, אם זה עמלק, אז יש בהחלט מצווה של מלחמה בעמלק, מחיית עמלק, זו בהחלט מצווה בתורה. אז זה, וזה עניין שעומד בפני עצמו. עוד מעט צריך להסתכל איך כל עניין פה הוא ממש עומד בפני עצמו. זאת אומרת, זה מניע בפני עצמו. המניע של, של החיילים שלנו, של, של אותם אלה שנלחמים, להילחם, את זה, להסתכל על זה בתור מלחמה בעמלק, מזכירים כאן גם את הנאצים, חיסול הרוע וכל הביטויים האלה, זה מניע בפני עצמו. וזה כבר אנחנו סופרים כבר ארבעה מניעים. והדבר החמישי, שגם אותו הרבה אנשים אומרים בצורה מאוד ספונטנית, אומרים שיש פה איזה מלחמה, כל המלחמה שלנו, מלחמות ישראל, יש בהם עניין של קידוש השם. קידוש השם לעומת חילול השם. ושוב, זה דבר שצריך לפתח אותו, אבל קידוש השם זה מצווה מיוחדת בתורה. אז אם כן, מנינו כאן חמש מצוות, חמישה עניינים, חמישה מניעים, שכל אחד קדוש בפני עצמו, וכל אחד עומד בפני עצמו, הם מצטרפים ביחד. בהחלט יכול להיות שיש עוד, אפשר למצוא אולי עוד, אבל זה החמישה עניינים הכלליים, מה שנקרא פה במאמר שאנחנו לומדים, חמש מצוות כלליות, שמניעים, בין אם במודע ובין אם שלא במודע, את החיילים שלנו. עכשיו, את החמש מצוות האלה, אז יש להם, וכאן חודרים יותר לפנימיות של הדבר, ומגלים ש, וזה מה שעושה חוכמת הקבלה, החסידות, הפנימיות של התורה, היא אומרת שזה לא רק עניינים מפוזרים, זה וזה וזה וזה, אלא עכשיו, כמו כל עניין שבקדושה, זה מתלכד יחד לאיזה מבנה כזה. ניתן, סתם ניתן דוגמה. הדבר הזה הוא נקרא בלשון המקובלים, זה נקרא
פרצוף, פרצוף פירושו של דבר מבנה, מבנה שלם, קוהרנטי, זה משהו מושלם כזה, עם חלקים שונים, כמו למשל, זה רק בתור דוגמה, כיוון שאנחנו נמצאים בספירת העומר, אז בספירת העומר יש לנו מבנה, מבנה פנימי, שהכוונות של ספירת העומר, כמו שנראה לי כולם מכירים, זה כתוב כמעט בכל הסידורים, והרבה גם אנשים אומרים את זה, בספירת העומר. אז אומרים שאנחנו מתקנים את החסד והגבורה והתפארת, והחסד שבחסד והגבורה שבחסד, וכולי וכולי. היום אנחנו נמצאים ביסוד שבתפארת, אז גם בלי להבין את זה, רק בהסתכלות חיצונית, כבר אפשר לראות שיש כאן, זה מקיף איזשהו מבנה, יש כאן מבנה של שבעה חלקים, שבעה גוונים אפשר לקרוא לזה, חסד, גבורה, תפארת וכולי, וכל אחד מהם הוא גם נכנס בתוך השני, מתקלל בתוך השני, ועד יש מבנה שלם. זה, אני אומר את זה רק בתור דוגמה. אז עכשיו, כאשר לומדים משהו במבט פנימי, אחרי שאנחנו מסתכלים על ההלכה, לומדים את ההלכה היטב היטב במשקפיים הלכתיות, אז לאחר מכן אנחנו, או במקביל, אנחנו יכולים למצוא פה פתאום איזה גם איזה מבנה פנימי של הנשמה שיש בתוך הדברים. ואחד המבנים הכי יסודיים שיש בשיטת הלימוד הזו, בלימוד הפנימי הזה, זה המבנה הזה, הוא בנוי על, לפי הסוד של שם השם, שם הוויה, כן, י' ק' ו' ק', שבעצם אנחנו אולי לא כולם רגילים להסתכל על זה ככה, אבל כשאומרים את שם השם, שם השם המפורש, שהוא אותיות י' וה' וו' וה', רגילים לומר את זה י' ק' ו' ק', אז בעצם כל אות היא אומרת משהו. זאת אומרת, השם השם הוא מצורף מכמה אותיות, שכל אות יש לה מהות מלאה בפני עצמה. ולכן יש לנו הרבה דברים, כמו שעוד פעם גם מזכירים את זה שוב בספירת העומר, לייחד שם, מי שאומר את התפילה הזו, לייחד את שם י' כ' בו' כ', מי שאומר את הלשם ייחוד הזה, כן, יש לנו אותיות שהן מתייחדות וכאילו משחקות אחת עם השנייה, כל אות היא מהות, מהות מאוד מאוד גדולה. אז זה י' וה' וו' וה', זה ארבע אותיות שכל אות יש לה מהות בפני עצמה. עכשיו, במקרה שלנו, אנחנו לא מדברים על ארבעה מרכיבים, אלא על חמישה מרכיבים. אמרנו שיש כאן, זיהינו שיש כאן חמש מצוות. חמש המצוות האלה, נסביר את זה לפחות בקצת, בנגיעה, חמש המצוות האלה הן מקבילות לארבע אותיות, י, ה, ו, וה, והממד החמישי, כן, היום יש כזה מושג בפוליטיקה, הממד החמישי, מי שמכיר את פרשיית הממד החמישי, דווקא זה דבר מאוד, מאוד יפה. יש ארבעה ממדים גלויים, שזה ארבע אותיות שם, שם השם, שם הוויה, ויש עוד ממד נסתר יותר, שהוא בלשון בלשון המקובלים, הוא נקרא קוצו של יוד, זה גם מושג בהלכה. זאת אומרת, האות יוד שמתחילה את שם יוד, קי, וו, קי, האות יוד יש לה קוץ, השפיץ הזה למעלה, דיון מה זה בדיוק הקוץ הזה, לא משנה, והקוץ של יוד זה בעצם כאילו הקטר על גבי האות יוד. אז בעצם יש לנו, המבנה המושלם, הוא הולך, אם אנחנו מתחילים מהרובד העליון, הרובד העליון הוא הקוץ של היוד, לאחר מכן היוד, ההי, הווה וההי. עכשיו את חמש המצוות, שאנחנו זיהינו כאן, שהן חמש מצוות כלליות, שמצטרפות ומתלכדות למצוות שמקיים אותו יהודי שרץ בצורה מאוד מאוד טבעית אל שדה הקרב, חמש המצוות האלה הן מקבילות לאותם חמש רמות. ואנחנו נראה את זה תוך כדי הדברים. לכן דרך אגב גם הוצאנו בחודשים האחרונים, הדפיסו, אפשר להשיג את זה אני מתאר לעצמי, הדפיסו איזה תפילה כזאת קצרה לחייל, שהחייל, לפני שהוא הולך לקרב וכולי, אז הוא מכוון, הוא אומר, אני מתכוון לקיים את המצווה הזו והמצווה הזו והמצווה הזו, חמש המצוות שמנינו, וכל מצווה הוא חושב, הוא כאילו מסתכל על האות, על העניין הפנימי המתאים של אותה מצווה. יש לזה ערך, גם אם לא מבינים את זה, יש לזה ערך, שכמו שאומרים, יש כאלה שנוהגים לומר, שהמצווה שלי, בכל מיני מצוות,
בכמה סידורים, בעיקר בסידורים לפי הבן איש חי, מה שאני עושה זה יצטרף עם הכוונה של אותם היהודים, אותם החכמים, הצדיקים היודעים לכוון את הכוונה. טוב, עכשיו בואו ניכנס, מה שאני רוצה לעשות זה להיכנס לגעת בכל אחת מחמש המצוות האלה, שבאמת כל אחד באמת ראוי להקדיש לו לפחות שיעור שלם, אבל עכשיו אנחנו מנסים להקיף, אז אנחנו ניגע קצת בכל עניין. עכשיו באמת נסדר את זה, נלך עכשיו לפי הסדר הפנימי של הדברים. וחמש המצוות שמנינו, נתחיל עכשיו מצוות קידוש השם. קידוש השם זה מושג מאוד מאוד משתמשים בו המון. כן, קודם כל, הנה בהשגחה פרטית יצא, לא זכרתי את זה לפני כן, אבל יצא בהשגחה פרטית שאנחנו עכשיו נמצאים לקראת שבת פרשת אמור. פרשת אמור בה מופיעה בתורה, המצווה מופיעה בתורה, המצווה הזו של קידוש השם. שנייה, אני תוך כדי זה פותח את החומש, יותר נכון, במחשב. פרשת אמור, כתוב ככה, פרק ויקרא כ"ב ל"ב, ולא תחללו את שם קודשי, ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני השם מקדישכם. זה המקור למצוות קידוש השם. קידוש השם, אנחנו רגילים להסתכל על זה גם בתור איזה ערך נלווה למצווה מסוימת, זה לא סתם מצווה, זה קידוש השם. אבל זה גם עומד בתור בפני עצמו, כן, במניין תרי"ג מצוות, כמו שמונה הרמב״ם ועוד מגדולי ישראל. אז בתוך תרי"ג מצוות יש מצווה, יש מצוות קידוש השם. יש גם, מול זה יש את האיסור, לא תעשה ולא תחללו את שם קודשי. לא לחלל את השם, אלא לקדש את השם. עכשיו, לקידוש השם יש הרבה משמעות. כן, למשל, הרמב״ם כותב שאם רואים מישהו שהוא, אני יודע, תלמיד חכם, והוא מתנהג בצורה שהוא נוח לבריות, ואנשים מפארים את המידות הטובות שלו, וההתנהגות הישרה שלו, זה קידוש השם. ודאי שזה קידוש השם בחיים. אבל יש איזשהו שפיץ כזה של מצוות קידוש השם, שזה המסירות נפש. והרי הנושא שלנו הוא עכשיו מסירות נפש. עכשיו צריך להדגיש, כשאנחנו מדברים על המסירות נפש, אז המסירות נפש זה גם אותו חייל שחזר הביתה בשלום, וגם אותו חייל, או כן אמרנו חיילים זה עם מדים ובלי מדים, זה לא משנה, אנחנו כולם יודעים את זה, גם אותו חייל, גם אותו מישהו שנהרג על קידוש השם. רק שניהם מבחינת הכוונה שלהם, אותו אחד שנחלץ לצאת לקרב, בגלל כל המניעים שלנו, ועושה את זה במסירות נפש, הוא קיים את המצווה הזו. גם אם בפועל, ברוך השם הוא חזר בחיים. אז אני עכשיו קורא פירוש רש"י, מה זה ונקדשתי. כן, רש"י, שהוא מפרש לנו את הפסוקים, הוא יכול לפרש כל מיני דברים, מה זה בדיוק המצווה של קידוש השם. אבל רש"י כותב ככה, ונקדשתי, מסור עצמך וקדש שמי. מסור עצמך, הכוונה מסירות נפש, כמו שהוא אומר בהמשך, כשהוא מוסר את עצמו, ימסור עצמו על מנת למות, ולא על מנת שיעשה לו נס. זאת אומרת, זה מקור שבו דורשים מאיתנו, דרישה מאוד מאוד קשה, נראית, כן? דרישה למסירות נפש. עכשיו, מה בדיוק ההגדרות של מסירות נפש? מתי אדם צריך למסור את הנפש? אז יש איזה דיונים בהלכה, ברמב״ם, בהלכות יסודי התורה, בשולחן ערוך זה מופיע, ביורה דעה. כמובן, יש איזה, זה מושג הלכתי. כן, כולנו יודעים ששלוש עבירות חמורות, יש עליהן יהרג ואל יעבור, וכולי וכולי. עכשיו אנחנו מדברים על עצם המושג הזה של קידוש השם, שבקידוש השם, שהוא מסירות נפש, אדם מקיים את המצווה הזאת של ונקדשתי בתוך בני ישראל, ונשים לב לפחות לנקודה אחת בפסוק הזה, משהו מאוד מעניין. רק שנייה, אני רק מבקש שמי שנמצא איתנו, אז ישתיק את הרמקול. בסדר, אני רואה שאני בעצמי יכול לעשות את זה, אז אני אנסה לעשות את זה. בכל מקרה, מי שהרמקול שלו משום מה פועל, אז שישתיק אותו. ובכן, המצווה הזאת היא כתובה בתורה בצורה יוצאת דופן.
כל המצוות שכתובות, זה תמיד כתוב בלשון שאדם תעשה כך וכך. למשל, ועשו להם ציצית, כן? וקשרתם לאות על ידיך וכתבתם על מזוזות ביתך. גם מצווה כמו ואהבת את השם אלוקיך. זה לשון עשייה. אבל פה, מצד אחד למצווה, ככה אומרים לנו הפוסקים, מצד שני, זה לא כתוב בתורה בלשון של מצווה. ולא תחללו, זה כתוב בלשון ציווי, ולא תחללו. אבל בנקדשתי בתוך בני ישראל, לא כתוב קדשו את שמי, קדש את שמי, אלא ונקדשתי, הקדוש ברוך הוא יתקדש על ידינו. כלומר, מה שנקרא בלשון נפעל, פסים. זאת אומרת, לא כתוב מה אני עושה, אלא כתוב את התוצאה שהיא נעשית כתוצאה מההתנהגות שלי, כתוצאה ממסירות הנפש שלי, אז שמו של הקדוש ברוך הוא מתקדש. אז למה זה בצורה כזו, כן? שאם זו מצווה, ככל מצוות עשה בתורה, צריך לכתוב את זה בצורה של מצווה, אם זה ציווי, זה ציווי, קדשו את שמי. כמו שרש"י אומר, מסור עצמך וקדש שמי. אבל התורה לא אומרת ככה, כן? לשון התורה, ונקדשתי בתוך בני ישראל. אז יש איזה הסבר מאוד עמוק, ועמוק ופשוט, שהמסירות נפש זה משהו שהוא נמצא בעצם בטבע של היהודי. כמובן שזה מזכיר לנו את עקדת יצחק, שלא לא ניכנס לכאן. זה משהו, אפשר לומר, זה בגנים של העם היהודי, היכולת, התכונה הזאת, שכאשר כאילו לוחצים אותו עד הקצה, אז יש לו את מסירות הנפש. וזה לא סתם, זה לא, ולא כמו שהיד שמלהיב את עצמו וחושב שמחכים לו שם כל מיני תענוגים, אלא מסירות נפש. פשוטה, אמיתית, עמוקה. זה משהו שהוא בטבע שלנו. לכן, זה אחד ההסברים, שלכן זה לא מופיע בצורה של ציווי, אלא זה בא להגיד, כביכול, זה לא ציווי רגיל, שאומרים לך, תלך תעשה כך וכך, תקום בבוקר, תניח תפילין. לא, לא כתוב קדש את שם השם. זה יהיה מעצמו. בבוא השעה, בבוא הרגע, זה כאשר זה כן, כאשר זה קורה, זה מבטא את הטבע היהודי. לכן זה כתוב בצורה כזאת, של נפעל ונקדשתי, כאילו שזה קורה מעצמו, כאילו שלא צריך לצוות אותי לעשות את זה, כי זה גילוי הטבע היהודי. עכשיו, רק צריך להבין, בעצם אנחנו יוצאים כאן מתוך הנחה, שכאשר חייל יהודי, שהוא במדים או בלי מדים, כאשר חייל יוצא למלחמה, כנגד אויבי ישראל, אז הוא מקיים בזה את קידוש השם. וגם זה, אני חושב שזה גם היום תחושה מאוד מאוד פשוטה. זה לא סתם שכל כך הרבה יהודים, בין אם נקראים כביכול דתיים או לא נקראים דתיים, זה לא משנה. זה שבאותה מלחמה שאנחנו נמצאים בה, כל כך הרבה פעמים, ברגע כזה של מסירות נפש, אומרים, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. בעצם, המשפט הזה אומר שכל המלחמה הזו, זה מלחמה על קידוש השם מול חילול השם. כן, זה שיהודים נהרגים ונטבחים, זה חילול השם. וכאשר אנחנו זוכים לקום ולהגן על עצמנו ולהקות באויבים שלנו, זה בעצמו קידוש השם. כן, יש לזה הרבה מקורות, לא צריך עכשיו, אנחנו ממעטים עכשיו להביא מקורות. אבל זה ברור, זה גם שוב אינטואיציה פשוטה, שמה שקורה פה עכשיו זה קידוש השם. עכשיו, קידוש השם, אם אנחנו עכשיו ניכנס במילים של במושגים של הפנימיות של התורה, אז קידוש השם זה משהו שהוא שייך למדרגה שנקרא מדרגה של הכתר. הכתר זה משהו שהוא מעל הכל. זה משהו שהוא הוא מעל המודעות הפשוטה שלי. זה כי אמרנו עכשיו שזה משהו מאוד מאוד, מאוד עמוק, מאוד טבעי. ומעל כל החשבונות האנושיים, זה תחושה שיש פה קידוש השם. או לעומת זאת, יש את המושג של חילול השם. למשל, מכירים את האמרה לגבי, נדמה לי, פנחס, במקום שיש, כן, לגבי פנחס, במקום שיש חילול השם, אין חולקים כבוד לרב. את זה יש שם, לפי אחת הדעות, שפנחס לא שואל את משה רבנו, כי הוא מרגיש שיש פה איזה חילול השם. בפנימיות מסבירים שחילול השם זה מלשון חלל, חלל ריק. כאילו יש פה איזה מקום שכביכול הוא ריק מגילוי כבוד השם. וזה החלל הריק. ובתוך זה
הבן אדם נחלץ, והוא כאילו לא שואל אף אחד, כי זה מעל כל החשבונות הפשוטים, זה מה שנקרא בדרגת הכתר, וקוצו של יוד, במושגים שדיברנו קודם, וזה המצווה הזאת של קידוש השם. אז בסדר, אז אמרנו משהו, התבוננות כלשהי על המצווה, העניין הגדול הזה, שהוא גם עניין מאוד מאוד כללי של קידוש השם. רק נוסיף עוד משהו, שקידוש השם של עם ישראל לעיני הגויים, הוא בעצם בשני מסלולים. יש מסלול שאנחנו משפיעים, כמו למשל, שאברהם אבינו מלמד את כל העולם להאמין בהשם. זה גם קידוש השם, כמובן, שזה קידוש השם. ויש את זה שעם ישראל נלחם באויביו, שגם זה קידוש השם. כמובן, זה שני מסלולים של קידוש השם, אבל צריך לדעת גם מתי זה ומתי זה, אבל שניהם זה קידוש השם. אפשר לומר ששם השם נקרא על עם ישראל, המלחמות שלנו הן מלחמות של קידוש השם. נסיים את הפרק הקטן הזה בדברי הרמב״ם, בהלכות מלכים. שנייה נפתח את זה. הרמב״ם כותב שכאשר, דברי הרמב״ם מאוד מפורסמים, כאשר החייל יוצא למלחמה, אסור לו לפחד להיכנס לתוך הסרט הזה של הפחד. דברי הרמב״ם מפורסמים, אולי בכל זאת נקרא אותם מעט בפנים, בהלכות מלכים בפרק ז', אומר מאחר שיכנס, כאשר החייל נכנס בקשרי המלחמה, בתוך המלחמה, יישען על מקווה ישראל, על הקדוש ברוך הוא וכולי, וידע, בשביל זה אני הבאתי, בשביל המשפט הזה, וידע, צריך לדעת, שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה. המלחמה שהוא עושה, הוא עושה, זה הביטוי של הרמב״ם, על ייחוד השם. מה זה ייחוד השם? שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד, על האמונה בייחוד השם, שאנחנו מחזיקים את האמונה הזו, אז המלחמה היא, בוא נקרא לזה היום מה שנקרא מלחמת דת, אבל מלחמת, במובן הזה, שזה מלחמה על, אנחנו נלחמים, זה לא רק שאני נלחם למען עם ישראל, למען המשפחה, למען המולדת, אני נלחם על ייחוד השם, על שם השם בעולם, וזה המושג של קידוש השם. בסדר, אז שוב, זה, אנחנו צריכים לעבור על חמש מצוות, אני רוצה לעשות את זה בזריזות, אז זה המצווה הראשונה, שאמרנו שהיא נקראת כאילו הכתר של המצוות, המניע הזה של קידוש השם. עכשיו יכול להיות שאצל מישהו המניע הזה הוא חזק וגלוי, ואצל מישהו אחר הוא מאוד מאוד נסתר, אבל הוא קיים. עכשיו הדבר השני, זה מבין חמש המצוות שמנינו, עכשיו זה יהיה העניין של הצלת נפשות. הצלת נפשות. וזה, כמו שכבר אמרנו, לא תעמוד על דם רעך. זה וגם כאן, לא תעמוד אדם רעך, מצווה כל כך, כל כך חשובה, כל כך יסודית, שבעצם כל כך הרבה אנשים שעושים, דרך אגב, זה לא רק במלחמה, כמובן, המלחמה זה מכפלה, זה משהו יותר כללי, אבל זה, כל עובדי, אפשר להגיד, עובדי מערכת הבריאות ומערכות הצלה שונות, כל כך הרבה אנשים, שבעצם זה העיסוק שלהם, לא תעמוד אדם רעך. רק אנחנו מדברים על מצב קיצון, שזה כבר, שמכוח זה, כבר הבן אדם מגיע למסירות נפש. כן, הוא שומע על מה שקורה, אז הוא לא יכול, הוא באמת לא יכול לעמוד, הוא לא יכול לעצור את עצמו, ולא תעמוד על דם רעך. גם כאן זה משהו שהוא מופיע בצורה מאוד, מאוד טבעית. כן, וגם כאן יש את העניין, דומה קצת למה שכמו שבקידוש השם, בחילול השם, לא שואלים שאלות, אז גם כאן, ברגע שזה ברור לי, אני לא שואל שאלות. ושוב, המלחמה הזו שאנחנו נמצאים בה, סיפקה לנו כל כך הרבה סיפורים כאלה, שאנשים שראו והבינו שאין מה לחכות לאיזה פקודה, כי אין מי שייתן את הפקודה וכו' וכו'. ואין הדבר תלוי אלא בי, ואם לא עכשיו ומתי, ואם במקום שאין אנשים, ישתדל להיות איש, וזה בדיוק ההלכות של פיקוח נפש, שמופיע גם בשולחן ערוך, למשל בהלכות שבת. וכתוב, שם למשל כתוב, שמי ששואל הוא מגונה, או שופך דמים. זאת אומרת, יש לי איזה משהו, ברור לי שעכשיו צריך לפיקוח נפש פתאום, אבל אני מחליט יש לי איזה ספקות, אני הולך לשואל, מה אתה שואל? אם זה ברור לך, ברגע שזה ברור, אז צריך לקום ולעשות, לא תעמוד על דם רעך. בממד הפנימי שמדובר עליו פה, שוב, אנחנו כן לומדים מתוך המאמר בספר מלכות ישראל, אז
מדובר על זה שזה קשור למושג של החוכמה, מה שנקרא בקבלה ספירת החוכמה. איזה הוא, קודם כל החוכמה קשורה, מושג חוכמה והמושג חיים קשורים אחד לשני. כמו שכתוב, החוכמה תחיה בעליה. חוכמה וחיים מושגים מאוד מאוד קרובים. וכאשר אני בא להציל חיים, זה מכוח הממד הזה של החוכמה, שהוא בעצם מסבירים שחוכמה זה הכוח הראשוני שיש בנפש. מעבר לזה, זה הכוחות שמעל המודעות, אבל הכוח המודע הראשוני זה הכוח של החוכמה. והחוכמה זה ראייה, לראות ולהבין בחוכמה, זה מאוד דומה. בלשון המשנה כתוב למשל, רואה אני, אמר רבן גמליאל, רואה אני דברי אדמון. מה הכוונה? אני רואה דבריו, אני, זה מה שנקרא ראייה של החוכמה, אני רואה שהוא צודק. אתה ממש רואה את זה, כאילו תחושה בלתי אמצעית מה שנקרא. אפילו זה לא איזו הבנה עמוקה שמתוך איזה, תוך איזה חקירה והעמקה, אלא משהו, ראייה מאוד מאוד פשוטה, אני רואה את המציאות. ככה אני רואה, אני רואה שזה פיקוח נפש, שאף אחד לא יגיד לי, שאף אחד לא ימכור לי לוקשים, אני רואה שזה פיקוח נפש, ואני נחלץ להציל. זה נקרא כוח החוכמה, וגם על החכם נאמר, איזה הוא חכם הרואה את הנולד. החכם, הוא מסתכל, הוא מסתכל על המציאות, יכול להיות שאנשים אחרים לא רואים את זה, אבל הוא רואה את הנולד, זאת אומרת, הוא רואה מה שיוולד עוד רגע, כן, הוא רואה מה המצב המודיעיני, אז הוא יעשה כך וכך וכו', כל אחד יכול לתת לזה עוד דוגמאות. אז שוב, במבנה הפנימי שיש לנו כאן של המצוות, מצוות מסירות הנפש, אז אחרי שדיברנו על קידוש השם, שזה שייך לכוח הכתר, לקוץ של היוד, עכשיו מדברים על מצוות פיקוח נפש, הצלת נפשות, שהיא שייכת במבנה הזה, מקבילה ליוד של שם השם, לכוח החוכמה, לספירת החוכמה. אז זה המצווה השנייה. המצווה השלישית שאנחנו מדברים עליה, וכאן זה קצת, אולי יש אנשים שירימו גבה, אנחנו, כמו שהזכרנו קודם, זה העניין של הנקמה. אז שוב, אפשר להרחיב מאוד את היריעה, ומיד שאומרים נקמה, אז זה עולה לנו גם בראש, מה שקראנו בתורה לא מזמן, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך. אז זה נכון, אבל אם אפשר לבדוק ולראות שרוב המקומות שמוזכרת נקמה בתנ״ך, זה דווקא מוזכר בהקשר חיובי. כמו פסוקים ידועים, כמו ארנינו גויים עמו, ידם עבדיו ייקום. כבר נגיד על הפסוק הזה בעצמו, אני פותח אותו תוך כדי, כן, בשירת האזינו, ארנינו גויים עמו, ידם עבדיו ייקום, ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עמו. זה הסוף, הסוף הטוב, אפשר לקרוא לזה ה-happy end של שירת האזינו, שהיא שירה מאוד, מאוד קשה. מה הפשט של הפסוק? פשט. רוצים ללמוד פשט, אז פותחים כמובן רש"י, אבל יש לנו מפרשים פשטנים קלאסיים, שאולי הכי מפורסם בהם, זה האבן עזרא. איך האבן עזרא מפרש? הרנינו גויים עמו, ידם עבדיו ייקום. אנחנו חושבים שהפירוש, שהקדוש ברוך הוא, הגויים ישבחו את עם ישראל, כאשר הקדוש ברוך הוא ינקום את דם עבדיו, והקדוש ברוך הוא יכפר אדמתו ועמו. אבל האבן עזרא מוסיף עוד פירוש, הוא מוסיף את דעתו. ולפי דעתי, שפירושו שהעם יכפר על האדמה, כי ישראל יעשו נקמה בגויים, והם יכפרו על ארץ ישראל בעבור הדם ששופח בה. כלומר, נדמה לי שפירושו המדויק הוא כזה, ארנינו גויים עמו, הם תשבחו את עם ישראל, שהם עמו של הקדוש ברוך הוא, כי דם עבדיו של הקדוש ברוך הוא, ייקום, מי ייקום? העם, עם ישראל הוא זה שיעשה את הנקמה. שוב, אבן עזרא אומר בצורה מפורשת, פה מדובר על נקמה שתהיה, אנחנו רגילים הרבה אנשים לומר שהנקמה היא, כמו בהרבה פסוקים, הקדוש ברוך הוא עושה נקמות. נכון. אבל בהרבה מקומות, ואפשר לומר שזה הזכות שלנו, שהקדוש ברוך הוא נותן בידינו את החרב לעשות את הנקמה. שוב, אם מישהו רוצה את הדוגמה, הדוגמה היא נמצאת לפנינו, כן? החיילים שלנו שנמצאים עכשיו, יושבים עכשיו בעזה, ברפיח, בח'אן יונס וכו', הם, הרבה מהם, תשאלו אותם אם יגידו את זה, שזה מה שהם רוצים לעשות, לנקום את נקמת הדם השפוך, ולחסל את מחבלי החמאס, את עוזריהם, לא משנה עכשיו.
אבל במי זה בדיוק פוגע, זה עוד סוגיה, ודאי שבאותם רוצחים עצמם, ואנחנו, ישראל, אני מצטט את אבן עזרא, אנחנו עושים את הנקמה, גם עבדיו ייקום וכיפר, העם יכפר את האדמה. זה עוד משהו שהוא מאוד מאוד מודגש בתורה, בכמה מקומות, בעיקר בסוף פרשת מסעי נדמה לי, שלארץ לא יכופר לדם אשר שופח בה, כי אם בדם שופחו. זאת אומרת, זה איזושהי כפרה, הדם, כמו הביטוי של חז"ל, יסודו כבר בתנ״ך, שהדם השפוך הוא כביכול תוסס, הוא דורש, כן, כבר שקין הרג את הבל, אז הדם של הבל צועק מן האדמה, צועק מן האדמה, והוא דורש להעניש את הרוצח. הענשת הרוצח נקראת בתורה נקמה, כמו שכתוב בפירוש לגבי מכה מי שהורג עבד, חושב שהעבד הוא כאילו לא חשוב, אז כתוב בתורה נקום יינקם, פשוט של דבר שאתה, אותו אחד, אותו רוצח יהרג, וזה נקרא נקמה. ושוב, הנקמה הזאת היא נקמה חיובית לעילא ולעילא, ובהרבה מקומות בתנ״ך הנקמה מופיעה בהקשר של הגאולה. כי יום נקם בליבי, אומר הקדוש ברוך הוא, נדמה לי, או הקדוש ברוך הוא הנביא, כי יום נקם בליבי ושנת גאולי באה. זה בעוד מקומות. ובגמרא במסכת ברכות ידוע שכתוב, כן, לשון הגמרא, תסתכלו בכל ההקשר שם, גדולה נקמה, כך אומרת הגמרא. כתוב אל נקמות השם, כיוון שכתוב אל נקמות השם, המבנה הזה, שם השם מפה ושם השם מפה, אז אומרים חז"ל גדולה נקמה. בעצם הגמרא זה מופיע בהתחלה בתור שאלה, האם גדולה נקמה? אז אומרת הגמרא כן, במילתא, כלומר במקומה היא דבר גדול, במילתא מיה גדולה היא. כלומר שבאמת צריך לברר את הנקמה. כן, יש לנו בהחלט לא תיקום ולא תיטור, שוב זה נושא רחב, אבל יש את הנקמה הגדולה, זאת אומרת שיש בה משהו גדול, משהו חשוב, ושוב לא רק שהקדוש ברוך הוא עושה, אלא גם שלעשות נקמה בגויים, דרך אגב גם הפסוק הזה, שאנחנו אומרים אותו בתהילים כל יום בפסוקי דזמרה, ירננו על משכבותם, רגע נקרא שוב את הפסוק בפנים, רק רגע, כן, בסוף ספר תהילים, יעלזו חסידים בכבוד, ירננו על משכבותם, רוממות אל בגרונם, וחרב פיפיות בידם, לעשות נקמה בגויים תוכחות בלאומים, שוב, באותם אויבי ישראל, שונאי ישראל, אז הנקמה פה היא נחשבת דבר גדול, רק אחד מהדברים שגם שרואים בתנ״ך בצורה מאוד מפורשת, שעל ידי הנקמה הזו, קודם כל הנקמה היא קשורה למילה, גם מבחינה לשונית דקדוקית, נקמה קשורה למושג קומה, או קימה, לקום. מה הכוונה? הכוונה שיש פה דימוי מאוד עמוק, של אותו, נגיד אותו אדם השפוך, אדם שנשפח, כן, ושנשפח, אנחנו ישר מתחילים לחשוב על איך נשפח דמם של אחינו ליד חבל עזה בשנה האחרונה. איך נשפח הדם? זה, דמנו היה למרמס. אנחנו מרגישים פה עכשיו אחווה עם כל עם ישראל, כן, הכל נובע מתוך תחושת אחווה מאוד מאוד עמוקה. כל עם ישראל זה משפחה אחת גדולה. והנה אח שלי נהרג, דמו נשפח ודמו תוסס, וכביכול האויב דורך עליו ומשפיל אותו, וקומתנו היא שפופה במקום להיות זקופי קומה, מה שנקרא הזקיפות הקומה הלאומית, והולך אתכם קוממיות. אז אנחנו מרגישים בדיוק הפוך כאשר דמנו נשפח בצורה כזאת מזעזעת. ואז הנקמה היא זוקפת את קומתנו, היא זוקפת את קומתנו הלאומית. וזה לא סתם, שזה הרגש, זה גם כאן מדובר על רגש מאוד טבעי. ואם אנחנו מדברים על מצווה, זה לא שבדיוק יש איזה מצווה כזאת בתרייד, אפשר ללמוד את זה מכל מיני מקומות, אין איזה מצווה בתרייד. מדובר פה על רגש מאוד טבעי, שזועקים, כן, הדם הנרצחים זועק לנקמה, ואז באים אחיהם של הנרצחים אנחנו,
החיילים שלנו, השליחים שלנו, והולכים לעשות נקמה בחמאס, כן, הולכים לנקום את נקמת אדם השפוך. ואז על זה כתוב עוד משהו גם בתנ״ך מאוד בולט, פרק אחר בתהילים, שכתוב, ישמח צדיק, שנייה, עוד פעם אני אפתח את את הפסוק בתהילים נ"ח, י"א, ישמח צדיק כי חזה נקם, פעמיו ירחץ בדם הרשע. ויאמר אדם, אך פרי לצדיק, אך יש אלוהים שופטים בארץ. זאת אומרת, הנקמה היא בעצם פה, היא מחזירה את מושג המשפט, הצדק. יש פה, נעשה הצדק, כמו שאנחנו אומרים. הצדק הזה צריך לעשות. לא ייתכן שאותם רוצחים ארורים, הם יסתובבו להם חופשי, או במנהרות, או בכל מקום שהוא. אנחנו רוצים לרחוץ בדם, בדמם. כמה שהביטוי הזה הוא חריף, אבל ישמח צדיק, הצדיק הוא שמח. את הנקמה, כמו שאמרנו, הנקמה הזאת היא זוקפת את קומתנו הלאומית, ומחזירה לנו את הצבע, האדום על החיים. רק עוד מילה אחת בדבר הזה, אחד המקורות החשובים בתורה לעניין הזה, גם מבחינה הלכתית, זה שמה שמופיע לגבי המלחמה, מלחמת מדיין. מלחמה במדיין, שם הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים. זה הנקמה שלכם. נקמת בני ישראל, שהמדיינים שגרמו שם, שמתו כל כך הרבה מישראל. ומשה רבנו מצווה לבני ישראל, מעביר את הציווי הלאה ואומר להם, החלצו מאיתכם אנשים לצבא, ויהיו על מדיין לתת נקמת השם במדיין. זה נקמה לכבוד השם, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הקרדיט, זה נקמה שלכם, אנחנו מחזירים את הקרדיט אליו, זה נקמה שלך, וחלוצי הצבא הם, חלוצי הצבא במלחמת מדיין הם, הולכים לעשות מלחמה שתכליתה הוא בעצם נקמה. עכשיו יש בזה, אפשר, בהחלט אפשר לומר, וזה נכון, שיש פה גם את הממד של ההרתעה, נוסיף פה עוד משהו אקטואלי, אם רוצים לתת איזה מילה שכן משתמשים היום באופן חיובי, בצורה פשוטה, זה פעולות תגמול. לפחות פעם היה כזה דבר. כן, כל מי שמכיר קצת את ההיסטוריה של צה"ל, יודע שהתקופה של פעולות התגמול, פעולות התגמול זה משהו מאוד מאוד חשוב, כן, בהיסטוריה הצבאית שלנו. פעולות התגמול הם באמת זקפו את הקומה. עכשיו, פעולות התגמול, הערך הוא כפול, הערך הוא להרתיע. כמובן, אם אתה אחד שאפשר לדרוך עליו, אז האויב לא מורתע. כן, אנחנו כולנו מכירים את הביטוי, האויב הם מורתעים. הם יהיו מורתעים כאשר אנחנו נעשה את הנקמה, ואנחנו נהרוג את נחסל את המחבלים. זאת תהיה ההרתעה, זה פעולות תגמול. אבל שוב, זה לא רק ההרתעה שבזה, זה עצם התגמול, עצם זה שכמו שכתוב פה בתהילים, אך יש אלוהים שופטים בארץ, יש צדק, יש דין ויש דיין. עצם העונש הזה שמגיע, הנקמה הזו, היא בעצמה זוקפת את הקומה, וזה מה שרואים גם במלחמת מדיין. בסוגריים, מי שרוצה את המקור ההלכתי, אז כדאי להסתכל בדברי הרב שאול ישראלי, זכר צדיק לברכה, שהוא ממש לקח את זה, הוא טען שזה ממש מושג הלכתי של מלחמת נקמה. לא נאריך בזה עכשיו, וזה שוב, זה דורש התבוננות בפני עצמה. עכשיו, במבנה הפנימי שאנחנו מדברים עליו, אחרי שדיברנו על מצוות קידוש השם שמקיימים החיילים במסירות נפש, מוסרי הנפש, אחרי שדיברנו על הצלת נפשות, שזה אולי הדבר הכי הכי ברור לכולם, שרואים את זה בעין, בחוכמה, עכשיו אנחנו מדברים על הנקמה, ובמושגים הפנימיים זה כנגד ספירת הבינה. בינה זה הבנה עמוקה של דבר מתוך דבר. כתוב שבינה זה דומה למשהו אימהי כזה, הבינה היא נקראת אימא, וגם התחושה הזאת של אדם הנשפח, שהוא דורש את דינו, וכל זה קשור, מי שמכיר במושגים הפנימיים, זה קשור לספירת הבינה, שזה האות ה' הראשונה בשם הוויה, ואת הדברים האלה אנחנו אומרים בקיצור, אפשר להרחיב בזה בנפרד. גם השמחה, מושג השמחה, שייך לבינה, כמו הפסוק, הם הבנים שמחה. בסדר? זה אמרנו ככה ממש בקצרה. אנחנו עוברים, מגיעים עכשיו למצווה לפני האחרונה, שזה מלחמת עמלק.
הזכרנו את זה, שזה דבר שהוא מאוד, היום אנשים אומרים אותו בצורה ספונטנית. כמו שאנשים אמרו על הנאצים, יימח שמם וזכרם, אמרו, הם עמלק. לא משנה עכשיו, תסביר לי את זה, איך בדיוק אני מסביר את זה. זו תחושה פנימית, שזה הממשיכים של המן, של צוררי ישראל בכל הדורות שלא חסרים, וקם עלינו עמלק הנאצי, וקם עלינו עמלק החמאסי ועוזריו ותומכיו. אנחנו מרגישים, זו תחושה, שיש כאן עמלק. עכשיו, רק מבחינה הלכתית, נאמר את זה בצורה מאוד מקוצרת, שיש לזה יסוד גדול בתוך דברי, בתוך ההלכות של הרמב״ם, שמשמע שהעניין, המושג של עמלק, הוא לא רק כאשר הוא מופיע בתור איזה עם, שברור שזה העם עמלק, אלא כל מישהו, בוא נגיד ככה, כל מישהו שונא ישראל, שונא בדם, אנטישמיות כזאת עיוורת, שמאת דם ושנאת ישראל, גם ללא כל איזה אינטרס, אלא שנאה טהורה לעם ישראל, זה אפשר לומר שאותו אחד הוא מגלה על עצמו שהוא עמלק, או שהוא נהפך להיות כעמלק, כמו, וזה מוסבר פה באותו מאמר, שכמו שכל אחד, כל גוי מאומות העולם יכול להתגייר, יש גם לצד השני, זה לעומת זה, אז יש כזה דבר שהגוי נכנס כל כך חזק לתוך השנאה הפתולוגית הזו, אז הוא מתעמלק, הוא הופך להיות כעמלק. אז יש לנו את ראשי הנחש, מה שנקרא, וגם את אלו שנספחים אליהם, כמו שיש את המן, שהוא המן האגגי, כנראה מזרע עמלק, יש איזו מסורת כזאת שהוא מזרע עמלק, וגם כל אלה שעוזריו של המן, שמנסים ככה לנצל את ההזדמנות ולהתנפל על עם ישראל, גם הם נחשבים כעמלק. ואותו דבר ההמן הנאצי, וגם ההמנים של דורנו, אולי כולל גם ההמן באיראן, אז הם, ככל הנראה, יש בהם משהו עמלקי. כן, בפירוש, המלחמה בעמלק מופיעה בתורה כמשהו שהוא התחיל אבל לא נגמר. כן, יהושע בן נון, משה רבנו שולח את יהושע בן נון להילחם בעמלק, והוא לא מסיים את המלחמה. ושאול נלחם בעמלק, ודוד נלחם, כן, שאול נלחם בעמלק ולא מסיים, ודוד נלחם בעמלק, ושוב יש מלחמת עמלק בפורים, ושוב עמלק חוזר, הוא מלווה אותנו, כאילו כמו איזה צל כזה של עם ישראל לאורך הדורות, עד מלחמה להשם בעמלק מדור דור, כמו שחזל אומרים, עד דורו של המשיח. זאת אומרת, החיסול הרוע הזה, העמלקי, הוא, החיסול המוחלט של הרוע העמלקי, בעצם מובטח רק בגאולה השלמה, שזה כבר בביאת המשיח, ואז ביאת המשיח, בעניין בית המקדש, אבל לפני כן, עמלק כל פעם מתעורר, ואולי כל פעם לובש צורה ופושט צורה. ואם דיברנו מקודם על מצוות הצלת עם ישראל, על העניין של המושג של הנקמה, על מושג של קידוש השם, אז בעמלק, הדגש העיקרי הוא שיש כאן רוע, ושוב אפשר לצטט, כן, אפילו פוליטיקאים שאומרים את זה, שיש כאן רוע, אפילו משתמשים בביטוי רוע טהור, לא כל כך אוהב את הביטוי הזה, כי הרוע הוא טמא, אז הרוע הזה, שאנחנו נלחמים, מלחמת הטוב ברע, וזה נקרא מלחמת עמלק. עמלק הוא התמצית של הרע, ככה מוסבר, במיוחד בחסידות, הוא התמצית של הרע, ולכן אין הנחות לעמלק. דרך אגב, אפילו מישהו מזרע עמלק, הוא יכול להיות, לתקן את עצמו, אבל כל עוד הוא נשאר בעמלקיותו, אז זה ביאור הרע העולמי. זה בעצם מלחמת עמלק, ואנחנו מרגישים, שוב אנשים מרגישים את זה, אני זוכר איזה סרטון של פרופסור באוניברסיטה, לא רחוק מאוד מכל ריח יהדות, ככה זה נראה, וככה אומר את זה בשבועות הראשונים של המלחמה, שאנחנו נשבענו, נדרנו נדר להילחם בעמלק הזה. כן, זה תחושה פשוטה, שזה העמלקיות. ושוב, אם אנחנו משווים את זה עכשיו במבנה הפנימי של פנימיות התורה, זה כנגד האות וב של שם השם, ששם יש את המאבק החזק בין הטוב לרע, המאבק של המידות, של הרגשות, בין הטוב לרע. אמרתי את זה בצורה מאוד מקוצרת. והדבר האחרון, אם תרצו, זה אחרון חביב,
המצווה האחרונה, החמישית במספר, היא ארץ ישראל. אני אומר ארץ ישראל, המושג המדויק יותר זה מצוות ירושת ארץ ישראל. רגילים להגיד יישוב ארץ ישראל, אבל המושג של המצווה בתורה הוא ירושה, וירשתם אותה וישבתם בה. או נגיד הרמב"ן, שהוא זה שהגדיר בצורה מאוד מאוד ברורה את המצווה הזאת כמצווה בתוך תרי"ג מצוות, מצווה בפני עצמה בתרי"ג מצוות. זאת אומרת, המצווה היא לרשת את הארץ, לרשת את הארץ זה כולל שלטון וכולל התיישבות וכולי, ירושת ארץ ישראל. גם יישוב ארץ ישראל, ישיבת ארץ ישראל, זה בעצם פרטים בתוך המושג של ירושת הארץ, והמושג ירושה הוא כולל גם את הכיבוש, את ההורשה, והורשתם את הארץ, וגם בהורשתם את יושבי הארץ, שפירושו לגרש את אותם אויבים, את אותם כאלה שאנחנו לא יכולים לחיות איתם כאן בתוך הארץ, והגיע הזמן לגרש אותם. זה, כל זה חלק, זה מצווה, שוב, מצווה מאוד כללית. כן, חז"ל אומרים, ישיבת ארץ ישראל שקולה ככל התורה, שקולה כנגד כל המצוות, מביא את זה הרמב"ן, וצריך לזכור, בכל המלחמה שלנו, אחרי כל המניעים שאמרנו של קידוש השם, והצלת נפשות, ונקמה, וביעור הרע, יש פה גם את אהבת הארץ. אנחנו אוהבים את ארץ ישראל, וארץ ישראל שכבר הגיעה לידינו, כבר, אנחנו עכשיו לא שואלים שאלה אם עכשיו לפתוח באיזה מלחמה, לכבוש את הארץ ולשחרר אותה. מדובר פה בחבלי ארץ כבר הגיעו לידינו, והמלחמה היא להחזיק את אותם חבלי ארץ בידינו יותר ויותר, לפחות אותם, להתחיל בהם. אז זו מצווה, זה מניע בפני עצמו. כן, אנחנו יכולים לראות הרבה סרטונים ששולחים החיילים שלנו שנמצאים שם באזור בחבל עזה, ואומרים, הנה אנחנו נמצאים, מתרגשים שמגיעים לחורבות גוש קטיף למשל. כן, אז אנחנו רוצים לחזור לגוש קטיף, ודרך אגב לא רק לגוש קטיף, אלא גם לחדש את היישוב היהודי גם בעזה, עיר יהודית עתיקה וכולי. אז זה, אנחנו רוצים את זה, גם מעבר לעניין של הצלת נפשות, כן, שזה חגורת ביטחון הכרחית, כן, אלא אנחנו רוצים, יש פה מניע חיובי של ירושת הארץ, זה קשור למושג מלכות, כן, מלכות ישראל בארץ ישראל, וגם המושג הקבלי של של המלכות. שוב, זה מניע בפני עצמו, כן, כמו יש הרבה אנשים שהיום פועלים להעלות את המודעות לעניין הזה, לזה שבאמת אנחנו צריכים להבין ש שלב מסוים במוקדם ובמאוחר, ובעזרת השם במוקדם, אנחנו נשוב לאותם חבלי ארץ ונשב שם, ונשלוט שם ונשב בהם. זה כולל חבל עזה, וזה כולל גם הלבנון, שלפחות לפחות דרום לבנון זה חלק מארץ ישראל, ועוד בעזרת השם לא שכחנו את גבולות ההבטחה, מנהר מצרים עד נהר פרת, זה יגיע, בעזרת השם זה יגיע, זה נמצא לנו, ברשימת המצוות שלנו זה נמצא. אז עכשיו נעשה את הסיכום, בדיוק אנחנו מגיעים לסיום. אז שוב, הסיכום הפשוט הוא כזה, שנייה לפני הסיכום, שוב, בכל המצוות האלה מודגש גם הנושא של המסירות נפש. וכל אחד מהם בגוון שלו. כאשר בעצם, כמו שגם הפוסקים אומרים, שכל המושג של מלחמה הוא מושג שכולל בחובו את העניין של מסירות נפש. אין כזה דבר שבן אדם ילך למלחמה ורק יחשוב על עצמו איך הוא לא ייפגע, כמו שקראנו מקודם בדברי הרמב״ם, שהרמב״ם שם אומר שברגע שהחייל נכנס למלחמה, הוא אפילו צריך לשכוח את הכל, את המשפחה שלו וזה, רק להיות מוכוון מטרה מתוך מסירות נפש, והוא מבטיח גם שמי שבאמת בוטח בהשם, אז בסופו של דבר יחזור בשלום, כן? אנחנו לא מקדשים את המוות, הולכים מתוך מסירות נפש, ובעזרת השם מתפללים שכולם יחזרו גד גדוד יגודנו והוא יגוד עקב, כמו שרש"י מסביר, יצאו גדודים ויגוד עקב, אחרי זה גם יחזרו בשלמותם, אף אחד, אף חייל לא יהרג ולא תיפול משערות ראשו ארצה, ודאי שזו השאיפה, אבל התודעה, וכאן אנחנו מגיעים לסיכום, התודעה של חיילי ישראל, במדים ובלי מדים, של כל מישהו נחלץ להילחם למען עם ישראל, החל ממשה רבנו ויח את המצרי וכולי, כל הלוחמים הגדולים בכל הדורות עד מלחמות המלך המשיח,
אז יש בעצם חמש מצוות כלליות שהן המניעות, בין אם זה במודע, בין אם זה שלא במודע. אנחנו סידרנו אותם, ראינו שהם מסודרים במבנה פנימי כנגד אותיות שם השם המיוחד, ועם כל המשמעות הפנימית שמתלווה לזה. נחזור על זה בקיצור, יש לנו את הכתר של הכל, זה קידוש השם, קידוש השם ונקדשתי בתוך בני ישראל, זה כנגד הקוצו של יוד בשם השם. לאחר מכן יש לנו את הצלת נפשות, ולא תעמוד על דם רעך, שזה החוכמה, מידת החוכמה, ספירת החוכמה, וזה האות יוד בשם השם. לאחר מכן אמרנו את העניין של המושג הזה של הנקמה, הנקמה, הנקמה החיובית של עד ייקום גוי אויביו, כן, הנקמה שהיא כי יום נקם בליבי ושנת גאולי באה, ישמח צדיק כחזן נקם, כמו במלחמת מדיין וכל הדוגמאות האלה, וזה כנגד אות ספירת הבינה ואות ה' של שם השם. לאחר מכן המצווה של מלחמת עמלק ומחיית עמלק, שאנחנו מרגישים בחוש טבעי, וגם יש איזה גיבוי תורני, שמה שקורה היום זה חלק גם מהמלחמה, מלחמה להשם בעמלק, מדור דור, מדור דור, ביאור הרע העולמי, מלחמת הטוב ברע, שזה כנגד האות וו של שם השם, המידות בתוך מערכת הספירות. והדבר האחרון זה ארץ ישראל, כיבוש הארץ. כיבוש הארץ זה לא מילה גסה, כן? יהושע בן נון כובש את הארץ, אנחנו הולכים בדרכו, כיבוש, הכיבוש הזה הוא גם שחרור כמובן מעול זרים, וירושת ארץ ישראל, שכל זה כנגד האות ה' האחרונה בשם השם, ספירת המלכות והקמת מלכות ישראל. אז בעזרת השם, שזכות המוסרי, כל מוסרי הנפש בכל הדורות בכלל, ובדור שלנו בפרט, ובשנה שלנו בפרט, זכות מוסרי הנפש תעמוד לנו, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יאמר לצרותינו די, ונזכה באמת לביאור הרע ולנקום את נקמת דם ישראל השפוך, להרבות בכבוד שמיים, קידוש השם, לרשת את ארץ ישראל בשלמות, מחיית עמלק, בסוף בניין בית המקדש, שיבנה במהרה בימינו, אמן. עד כאן.